איתנו באולפן שניים, עורכת הדין ציפי איסר איציק, איציק, שלום לך. שלום. מייצגת את התושבים, וחיים חומרי, יושב ראש ועד השכונה, שכונת חפציבה בחדרה. שלום גם לך. שלום, בוקר טוב. אולי נתחיל גם איתך. כן. בעצם אנחנו מכירים את התחנה הזאת, כמו שאמרנו. למה החלטתם להגיש את התביעה הזאת? התחנה הזאת, מאז שהוקמה, בשנות ה-85, ועד היום אנחנו סובלים מנה, כי אנחנו גרים ממש בפאתי התחנה, אנחנו סובלים למעשה מהפחם. והפחם הזה גורם לנו להמון, המון פעמים הבטיחו לנו, ועשרות פעמים אם לא מאות, שישפרו, יתיזו מים ויסגרו. זה לא עזר, זה מכה בנו יום יום. אנחנו למעשה התראינו עשרות פעמים, נכון, שמבחינה כלכלית היה לנו קשה מאוד להתמודד מול חברת חשמל. וממש בתקופה האחרונה הקמנו את השכונה, כולנו שילבנו ידיים, והחלטנו שאנחנו הולכים... אתם בעצם הצלחתם או ניסיתם לחמת את הנזק שתחנת הכוח הזאת גרמה. נכון. היא... בתביעה כספית, נכון מאוד. בתביעה כספית, בשביל זה אנחנו לקחנו משרד לעורך דין שייצג אותנו, ואנחנו התושבים. זה פעם ראשונה שאני רואה את השילוב, כי לאחר כל הנזקים שיש להם. אתה באופן אישי מכיר מקרים של תחלואה אצל אנשים? כן, אני נולדתי שם לפני קרוב ל-66 שנה. אני גרתי שם, אני נולדתי בשכונה הזאת. השכונה הזאת הייתה מאוד רגועה עד שפתחו את התחנה. מאז יש לנו המון אנשים חולים, אנשים באסמטה, יש סרטן כזה ואחר, שאנחנו נסים עכשיו לטפל בזה, מבחינה בריאותית, ולבדוק את זה. כמו שאמרת, עורכת הדין איסר איציק, מדובר בתביעה כספית. נכון. איך אתם מצליחים לחמת את זה? קודם כל, התביעה היא לא תביעה שעוסקת בפיצויים על נזקים בריאותיים. אנחנו מדברים קודם כל על מטרדים בלתי נסבלים, אפר ואבק שחור. אני הלכתי לראות את זה. לפני שהחלטנו לבדוק את ההיבטים המשפטיים, אמרנו, קודם כל, בואו נראה את השטח. זה היה פשוט מזעזע. ילדים דורכים על הרצפה וכפות הרגליים שלהם שחורות. התריסים שחורים, המנורות שחורות, הגגות שחורים, הכביסה לבנה שתולים אותה על החבל, מתכסה... רואים תמונות שהם... אתם רואים תמונות. כן. זה פשוט מזעזע. זה פגיעה בלתי נסבלת באיכות החיים, וזה יום, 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 לאורך שנים. מה שאנחנו עשינו, כמעטנו את זה, נתנו איזשהו סכום באמת יחסית די נמוך ככה, בערכה של 50 שקל לחודש, לתושבים מרוחקים, ו-100 שקל לחודש לתושבים יותר קרובים. עשינו מדרג, דרך אגב, לפי מפות של חברת החשמל. היא בעצמה ממפה את דרגות הזיהום שהיא פולטת. על סמך המפות של חברת חשמל, הגשנו את התביעה בסכומים יחסית, לפר אדם יחסית המוחים. מה הסכום הכולל הוא? בסביבות 200 מיליון שקל. טוב, לא סכום שאמור אפילו לא לזעזע את חברת חשמל, נכון? אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה. ישב פה גם שר האנרגיה לפני מספר חודשים, ודיבר על זה שתחנת הכוח הזאת הופכת להיות תחנה שעובדת על גז, ולא על פחם, וזה אמור לקרות בשנים הקרובות. זאת אומרת, יש איזשהו רצון גם בחברת חשמל וגם במדינה לעבור לאנרגיה יותר נקייה. כן, קודם כל, 4 יחידות מתוך ה-6 הפחמיות אמורות לעבור אכן בשנת 2020 לגז טבעי, זה נכון. אנחנו רוצים שזה יקרה, ויפה שעה אחת קודם. אבל אתה מכיר את לוחות הזמנים בנושאים האלה במדינת ישראל. אני לא צריכה לספר לך ש-2020 זה wishful thinking. השאלה היא, מה אתם רוצים להשיג בתביעה הזאת? באמת פיצוי של מה, 50-100 שקל לחודש? לא נראה לי שזה מה... או לזעזע את המערכת. קודם כל, שני דברים. דבר ראשון, קודם כל, לזעזע זה נכון. אבל הפחם לא יעזוב את חדרה. בדיוק. מי שחושב שמישהו פה יתבלבל, הפחם, הערימות הפחם יישארו לעול מעט, כי זה הביטחון של מדינת ישראל. אם משהו חס וחלילה בלוויתן, אין חשמל, אין אנרגיה. אז הפחם הוא הרזרבה. ואנחנו נפגעים מהפחם. כמובן שאנחנו רוצים פיצוי, אנחנו שוטפים את הבתים שלנו, אין לנו שום גינה, דשא סינתטי 1,000 שקל לחודשיים. לא הגיוני, אנחנו משלמים הון עתק על מים. אנחנו מדליקים מזגנים לא לצורך, כי הילדים לא יוכלו לסובב, תראו את המדרכות, רואים את זה בתמונות, אתה לא יכול ללכת, הנכדים שלנו, הילדים, לא יכולים לפסוע שם, אין אוויר. תגיד שאלה, התביעה כמובן, אני מבין אותה, למה אתה לא עוזב את השכונה? הרי אתה יודע מה המצב שם, למה אתה לא, באופן אישי אני שואל, עכשיו בלי קשר לתביעה ואם זה, אם היא מוצדקת או לא, אבל למה אתה לא לוקח את עצמך, את משפחתך ואומר די, מספיק, ועובר לשכונה אחרת בחדרה, אפילו מרוחקת יותר מתחנת הכוח, ומסיים עם הדבר. מדינת ישראל, כשבאו להקים תחנת הכוח, היינו 50 משפחות של יהודים, 50 משפחות של ערבים. באו אליהם ונתנו להם פיצויים ופינו אותם. קנו להם בתים בשכונות הרחוקות איתנו, לאו דווקא רק ערביות, גם שכונות יהודיות. לידינו,
כולם התרחקו, לנו לא הציעו. אנחנו לא יכולים, לא מסוים הדור שהוא צעיר יחסית, אבל הדור הוותיק, איפה יכול ללכת? זה לא איזה שכונה שהם עם מעמד כזה גבוה. כולנו מתפרנסים עם מזכורת, זה לא איזה אנשי הייטק שם או אנשי עסקים. אנשים שבאים להתפרנס בכבוד, באים בבוקר ועובדים וחוזרים הביתה. אין איפה ללכת. ולמה שהם לא התנהלו, ולמה שהם לא התנהלו בצורה הנכונה והראויה? למה שאי אפשר יהיה לחיות בסמיכות לתחנת כוח? זהו, לדעתכם, אבל יש דרך לצמצם את הפליטה. בוודאי, הרשויות תגוד הרים לאיכות סביבה, שרון קרמל, הוציא פקחים, אחרי כל תלונה הוציא פקחים, הלכו וראו מה קורה בבתים ומה קורה בתוך תחנת הכוח. הוציאו דוחות שאת כולם צירפנו לתביעה. בדוחות האלה כתוב מפורש, הם לא עושים את מה שצריך לעשות, לא מרטיבים, לא מכסים. אם התחנה הייתה מתנהלת באופן תקין, זאת אומרת, רוב הנזק בכלל לא היה מתגמד, היה מתגמד. בדיוק, זו תוצאה של התנהלות בלתי חוקית. אוקיי, ויש לנו תגובת חברת החשמל. כן, עדיין לא הגיעה בקשה להכרה בתובנה כייצוגית, ואם קבלתה החברה תלמד את הטענות, תגיב עניינית, אם זאת החברה פועלת בהתאם לתנאי יתר הפליטה וממלאת הוראותיו, החברה התקינה אמצעים להפחתת פליטות במיליארדי שקלים, שהפחיתו ב-90% את הפליטות ביחידות שבהן הותקנו, כמו כן פועלת החברה לצמצום השימוש בפחם למינימום, ולסגירת 4 מ-6 יחידות הייצור, ועדה מקצועית שמינה המשרד להגנת הסביבה, קבע כי הפחם והאפר אינו שונה מאבק כללי, ואין בכך מפגע סביבתי, התמונות שאנחנו רואים והדברים שאתם אומרים, מצביעות על משהו קצת שונה. זה באמת מרגיז, אם המצב הוא כזה, שחברת החשמל יכלה למנוע את רוב הנזק, אבל פשוט בהתנהלות קלוקלת לא עשתה את זה, עוד יותר מרגיז ועוד יותר מרתיע. טוב, אנחנו נמשיך ממש לסיום. אני חייב להודות לאיגוד ערים כרמל, בראשותו של המנכ״ל של ניר סער, שבאמת סייע לנו פה בנושא. אנחנו למעשה לא לבד, לא לבד, כל הגורמים הם איתנו בנושא. יודעים שנגרם פה עוול, גם חברת חשמל יודעת את זה. והשאלה מה הם יעשו עם זה, תודה רבה לכם גם לך, תודה רבה לכם. תודה רבה גם לך, חיים.